הייתי מאוד מונעת משליטה, מרכושנות. לא היה להם את הזכות בחירה, לא היה להם עוד אפשרויות. אמא אמרה, זה מה יש, והתפוצץ העולם. גיל 9 חודשים, יש לי עם הילד שלי קשיים, הוא היה נושך פשוט את כולם, ואז הוא הבחן עם ויסות חושי, היפראקטיבי. שם היה עם זה בלגן, והילד לא בסדר. שאת כבר מתחילה להאמין שהילד לא בסדר. ההורים מתלוננים, המורות מתלוננות, הוא פסיקה פתאום לראות. איפה הוא טוב? כי את כל כך כבר מאמינה ללא טוב? מתחילה גם לשתול בילד לא מודע כל מיני אמונות כאלה ואחרות. פחדן, אני כזה ואני כזה. והלך והתגבר, זאת אומרת, זה כבר, הוא הובחן עם קשב וריכוז. נתנו לו כדורים, אבל זה לא באמת עזר, זאת אומרת, הוא לא היה לומד בכלל. והיה לו בעיות כבר התנהגותיות. אני ואבא שלו התגרשנו כשהיה בן 3.5. מחסור הזה שלי, של באבא, של ה... של הבן זוג האוהב, שפסתי לו עוד מערכת יחסים, היא בסופו של דבר הייתה מאוד מאוד אלימה פיזית, נפשית, גם הוא נפגע שם. הלכתי לסיים את זה אחרי חצי שנה. את התחושות השמה, הן הולכות איתי, לא משנה כמה טיפולים אני אעבור, זה הולך איתי כל החיים. בעצם הכרתי את בעלי עכשיו, יש לו כבר 3 אחיות גם קטנות, אבל הקושי הזה לא נעלם, זאת התמודה שלו והגוף שלו זוכר את זה. כל מה שהוא חווה משם, ואני ניסיתי כל השנים לגונן, לגונן גם חנקתי אותו פשוט למוות. היה לשים איזשהו פלסטר, זה לא באמת היה שום דבר שהוא מעמיק, אף אחד לא באמת נתן לי כלים, איך להתמודד, מה לעשות, איך לעשות, איך לזהות. בעצם קטעת את מעגל הקורבנות דרך התהליך הזה. אז כשהתחלתי לעבור את התהליכים האלה עם עצמי, התחלתי להיחשף לסרטונים שלך באינסטגרם, ושם התחלתי לקבל עוד יותר סתירות. זאת אומרת, שם התחלתי לראות דברים שאני באמת מתמודדת איתם. נתת את זה מאוד מאוד מופשט, מאוד מאוד לא הולך סחור סחור. הרגשתי את זה מאוד מאוד כאילו בפועל קורה. כשאני נרגעתי, זאת אומרת שמשהו בי קרה והחלים, קיבלתי איזה שהם משאבים חדשים, אז היום באמת קל לי לבוא ולעשות לילד שלי שיקופים, בין האחים או לילד עצמו או דברים כאלה, וכן להציב את הגבולות. עד היום לא היה לי גבולות, עד היום לא היה לי ערך עצמי באמת. אז איך יכולתי לשים גבולות לילדים שלי, ואיך יכולתי להעריך אותם, ואיך יכולתי לא לחצות גם את הגבולות שלהם, כי אמא שלי נתנה לי את כל מה שיכלה לתת לי במשאבים שהיו לה. אמרתי, אני לא אהיה כמו אמא שלי, היום אני הכי משודרג, מה שנקרא. טיפ קטן למי שמתלבטת. הייתי מסליחה, מוכרת ורגועה. איך זה עושה לכם בבית? טוב, שמחה. קודם כל לעשות את זה, הרבה הרבה כלים, ולא לחפש את הפלסטרים בחוץ, כי לא הילדים צריכים לעבור את הטיפולים האלה, כל תלוי בנו, אנחנו מגיעים לשם עם המשאבים, ועם האמונות, ועם היכולות והמיומנויות שלנו, ולא תמיד יש לנו את זה, לא תמיד, אף אחד לא לימד אותנו איך להיות באמת הורים, ואתם למטפלים והמנטורים שלך הרבה יכולת, כן להקשיב, כן לתת, כן להיות שם. הליווי האישי והצמוד הזה הוא על הוואן, הוא מאוד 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 חשוב. מבחינת היישום, ממש בכאן ועכשיו, עוברת איזה שהם טיפולים ואיזה שהם זה ואיזה שהם קודים מסכול כאן ועכשיו. באמת לאט לאט לאט, רוצה או לא רוצה, זה נכנס לתוך התת מודע וזה מתחיל לצאת לפועל. באמת תודה על זה, כי אני כל יום זוכה במשפחה שלי מחדש, מאישה שבאמת עבדה כל אמון ביכולת שלי להיות אימא, ורצתה לסיים את זה. אז היום אני בוחרת לחיות את החיים האלה ולהיות אימא ולגרום להם להיות הכי מאושרים בעולם ביחד איתי.